מה אמרת? זוכרת שיש בזה חור? ביי. אמרתי כן, ואמרתי שבא ללך, ואמרתי מה? מה זה? קפה. מה אמרת כל זה? מה אמרת? אני אומרת שאמר, ואמרתי שלא, ואמרתי שהלך לים, ואמרתי בוא ללך, ואמרתי כן, ואמרתי שלא, ואמרתי לאן את הולכת? מה הבאת? מה זה? טול. איזה שירים יש פה? אחד של חתול עכברים. עכבר עכברנוס נשמע? תביא לי שלא יצטרף. אמרתי שלא, ואמרתי כן זה ביי. אני הולכת. אמרתי כן זה ביי. אמרתי She's restless. She doesn't want us to go. She knows we gotta go, so she's stretching time. זהו? אין לך מה להגיד? תמיד הסתכלתי גם אז. טוב, אז סבא, אתם הולכים? כן, אנחנו צריכים ללכת. טוב, אז בוא נלווה אתכם? כן, לאוטו? בסדר. מה את עושה? הבנת? עכשיו? דניאלה, אם את רוצה ללדת, תגידי לנו עכשיו. לא רוצים להסתובב באמצע הדרך. נכון. ללדת? כן. יאללה. הסבא צריך לנסוע עכשיו לבית שלו. אני אומרת אותך שאפשר. מה? אני אומרת לך שאפשר. את באה איתנו לאוטו? פה בחוץ. מי זה קרה? מה זה? טוב, טוב. יופי. יאללה. כן, ואמרתי זרי, מה את